בעיה גדולה, אבל אני לא רואה לי, לא יכול לי לא לחם ולא יקשר ולא כלום. לא יכול מי שידבר איתי, מי שיחזק אותי, מי שידבר. הגיל הוא לא אבא שבן, הגאווה והגיל. הרגליים נופלים במיטה. רק מרימים אתכם במיטה. לא? עד עכשיו יש פירוש בממשלה. עד עכשיו יש פירוש בממשלה. מה יש? פירוש, פירוש. לא, מה פירוש? הוא התנגד שרבינו יבוא לארץ ישראל. החסידים הלכו אליו והוא בא לנשיא בשביל לדבר לו, שלא יבוא. אני קראתי בידי הנחל שהיה לכם סיפורים שאתם אמרתם תודה לשזר על שהכניע את פירוש שיעזור לכם חזר בגיל. כדאי ללמוד איתו.
למדנו ביחד מידיאניס לנשיא בים ובובל. למדנו ביחד. אבל ביום עוד לא יכול לדבר. אין דבר לאכול. אני רק מדבר, אין לי חבר יחידה. לא, הוא מדבר עם ישראל דגן. מדבר עם ישראל דגן. כן, כן, זה לייזר. כן, זה טוב? טוב. אתם רוצים לדבר איתו עוד? אין לי כוח. אני רואה. מה היה בחדר? בחדר אמרו לי שיהיה קיגל וביצה טריה מה עוד? אתם רוצים לשתות? אני רוצה לשתות חצי כוס. אין עוד חצי כוס. לא, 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 חצי כוס של ביצה? חצי כוס. של ביצה? של ביצה? של ביצה. אני אוסיף עוד קצת. יהיה חצי כוס. סבא. מצאתי דירה בירושלים. היום היה נס ומצאתי דירה בירושלים. אני יכול להזמין אתכם להיות אצלי שם. אני יושב העיר, אבל אין ירושלים. לא היה לי עד עכשיו, לא חלמתי שיהיה לי דירה בירושלים. אז היום היה ממש נס ומצאתי. אני מצאתי דירה גדולה בירושלים. גדולה מאוד. גם הדירה הזאת היא גדולה מאוד, סבא. רואים את הרי יהודה משם.
היא משקיפה על הרי יהודה. אני נוסעתי בו... בצריה, אני נוסעתי דירה גדולה מאוד. גם כן על הדירה. סבא, אולי תבואו לדירה הזאת? סבא, אתם מוזמנים לבוא לדירה הזאת. כן? כן. הדירה גדולה מאוד. כן, כן, גדולה. אשר, אשר, אבל הדירה ישראל אהרון. אני ראי, ראי כבר 60 שנה אני זוכר שרב הבבית. זה היה בטבריה? לא. ובשריה יש הדירה של ישראל אהרון. זה היה דירה בתוך העיר או בקצה של העיר? בתוך העיר. בתוך העיר. כן. רב ישראל. הבאת שהיא הבצע כאן, הבצע. הבצע. כן, תתאמו את זה. הנה, יש חצי כוס כמעט, חצי כוס. אני רואה שרקה. כן, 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 זה רק הדליל. דליל, זה לא רק הרק. דליל לגמרי. אפשר לשתות את זה. הנה פה, על ידכם. אדירה. בכפית אני נותן. הנה, הנה, זה מוכן. זה יתקרר, אחר כך זה יתקרר. וזה, שם הבעל הבית, ל-60 שנה, אני זוכר השם, ישראל, אהרון. והוא... ביום שישי הוא קונה את כל השבת וגם כן ביתים וכן יש בית סטריה הנה יש בירה זה חם עוד רב ישראל חצי, חצי קוס ביצה. הביצה היא פושרת עכשיו. כן, כן, זה חם. הם חם כבר. כן, כן, הנה. אתם מוצאים בכפית? בכפית, הנה. יכול לשתות? זה דליל, אפשר לשתות אפילו. יצא פיה. או! איזה כזה? כן, עוד לא היה דבר. כל דוגו יודע לעשות בסין. הוא יושב גם מהכבד? לא. הוא יודע טוב להכין בסין. יודע טוב, זה הדיין של בית דוגו. דיין, אף בית דין. אני אתן לך.
כן, כן. זה מילה מתלכלך, רק רב ישראל. אפשר לשתות אולי. אפשר לשתות. אפשר לשתות, זה בקוס, בקוס, אפשר לשתות. מה, עד הייתה? כן? לא? כי זה נשפח, זה נשפח. זה נשפח. זה מה נמצא לי, זה... זה לי, שיש לי שנה, אני זוכר את שם הבעל הדירה. הבעל הדירה, אני אגיד לך, ששמו... ישראל אהרון. לא, אני לא אשרה. אבל זה לא, אתם לא תופסים כלום ככה. אתם רוצים לשתות? רגע. הטרינק הם מתגלזת. אתם רוצים לשבת, לשתות? את לא זוכר? את השעים שלהם בבית? כן. את לא נגידה. כן. את לא זוכר? את לא זוכר? כן. ישראל אהרון. ישראל אהרון. אני אעזור לכם קצת.
הנה הכוס, אני מוציא את השפית, הנה הכוס. ניתן לכם הכוס. אתם רוצים עוד? עוד קצת ביצה? לא, אני לא רוצה, רק ביצה אחת. זהו, עוד לא יש ילדים שחיים שיכולים רק לחם לאכול ולא אוכל. ילד אחד היה בן שבא, הוא בשל מפוח לרעב. הוא
ברכה, כל הלילות, נחת, נחת. אני לא מרגיש, האדם על עצמו לא יודע, אבל אני רואה בזה שזה לא דבר, טוב, קרוב. ילד בן שנה הוא היה גיבור, לא גיבור. הוא בחר כל הלילות, לחם, לחם. אני לא יכול להלך. פעם אחת נכנסתי לאיזה בית של גשם, הוא אכל מבב המולכה. מבב המולכה, אתה יודע מה זה? אני נכנסתי בבית, יש לי תעדיבור, רבו, לחם, לחם. ומה שנפוח, ונקפה קשה מאוד, יש לו זה בקור. ואף, יש פסוף, קוראים היו, חלולי חרב מחלולי רעב. חלולי חרב מת משבר. אבל חלולי רעב והחום לסלום ועד פעם הזה והילד פבב לא לזה. כל הלילות, לחם, לחם. אני לא אוהב לזה, לחם. מי זה היה? כמה עומסים, כמה שערות, אני פתרתי לכל. יכול אני שור על בזה שהילד סבל כזה, ניקווה כזה, ונס חבל, ונס נפוח. נרוע. שמוד השפעה של נקרא. והלילה שלו, שלא הוא בחר, לחם, לחם. ואני לא יכולה לי, לא יכולה לי. והילד נשפר, הוא מת, נקפה כזה, ומשהו נפוח מרעב. אבל מישהו לא... זה היה דברים גדולים, דברים... ילד במשנה, הוא יש לו כל... הכוחות של כל הפעמים של הולם. והוא ירגיש שזה לא יחסר לו, הוא צריך בכר. אם הוא בכר, אז הוא באמת.
חותמי, אבא של אשתי, חותמי, אמר לי, אני לא רוצה, או אצליח ורסו, רק בפני לא רוצה. אני זוכר כמו עכשיו. אני הייתי בהלוויה, הוא נפטר בבין שבת בבוקר, בבין שבת. הוא נפטר. חוזני. ילדים קטנים, עשרה ילדים שם הילדים שלו, ילדים של עשרה שנים, שם עשר שנה, הם לא רצו שיעשה ככה, לא רצו הילדים. אבל הוא שמע את זה, לא שמע את זה. ברעב שלי, אני לא עוד. ואני הייתי בטבריה. אישי, והילד, ואני, הבאתי, גם כן, ראיתי, הצער הזה של חבל רעב ויש לסייר לברוך מה שזה זה צער כזה שאין בו יום אפילו חל לחר אין תלים חל לרעב זה מקליט, מקליט. זה מקליט את הדיבורים. מקליט, מקליט. זה מקליט. אז שהאישי נסוג אמר, סבלתי חרפת רעב כזה, רעב כזה. אני והילדים ולא עולה על חינם ועולה על זכר ועשר זרוח אז הייתי צריך לסבור על זה, לעבור על זה ולבין איך אני יכול לחיות? איך אני חי? ישראל, אתם חיים בנס. בנס. זה בא רגיל. והיום, והחיים. אני אוהב לאמא, אני זוכר שאני פה. בשביל ילדים. אה, שאני אמור עוד יכול לדעות.
אתה יכול. אתה יכול. אתה יכול. אנחנו מאמינים. אגור בירושלים. רבי ישראל, אתם פה בירושלים. אתם נמצאים פה בירושלים. עכשיו. כן, גבעת שאול. בירושלים. כן. ודניאל אמר שאתם יכולים להישאר כל הזמן שאתם רוצים פה. כן, הוא אמר. עזרתי לו לתת מהבלבולים שלו להבין טוב את מה שאמרתם לו, שיכתוב את זה טוב ויפה. מה? כן, הסברתי לו כמה דברים על הפתק והדעת. אז ציונים, אמרתי לו, לא, מה פתאום, אנחנו לא מאמינים בציונים. אז איך הוא היה חבר של שזר? אז אני אמרתי לו, כל מה שהוא היה עם שזר, זה היה בשביל לקרב אותו, להשב יתברך, להחזיר אותו בתשובה, ולקרב אותו לרבנו. שום קשר עם הציונים, ושום קשר עם המדינה, כן, אמרתי לו, הסברתי לו, כן. הוא רצה רק לקרב אותו, השם יתברך, להחזיר אותו בתשובה. כן, ככה אמרתי. אמרתי לו שאתם כתבתם לו את כל המכתבים רק בשביל לקרב אותו לרבנו, לא בשביל שום מדינה. יהדות להאמין בשם שהוא בא העולם, שהוא נותן לנו את התורה, שאנחנו ישראל עמו. צריכים זיכרון לזה, רבי ישראל. אהרוננו לך Oh, my God.
מוכן פרקים.